עכשיו אנחנו עוברים לנושא המרכזי שלנו הערב. כפי שציינו קודם, גם היום החליטו חלק ממנהיגי הדרום שלא לקיים לימודים במוסדות החינוך. לא די שלהורים די מתסכל לעקוב אחר הדיווחים הסותרים, הפסד ימי עבודה ומציאת פתרונות יצירתיים רק מוסיפים על הקושי. הפרטים בכתבתה של ענבל לוי גרין. שאזרח בישראל יישב בבוקר ויגיד פיקוד העורף אמר דבר כזה, ראש העיר אמר דבר כזה, מה אני עושה? אתמול התכתשו ראשי הרשויות בדרום עם חברי ועדת החוץ והביטחון סביב השאלה האם לחזור או לא לחזור לשגרה. 21:00 אחרי שאנחנו מקבלים את ההנחה מפיקוד העורף נוחת טיל בדרום אשקלון, מה יותר ברור מזה? בסוף הישיבה הטעונה מחליטים שלוש הערים הגדולות בדרום לחזור לשגרה, אלא שבצהריים החל טפטוף שהפך אט אט לגשם של אזעקות ונפילות. אנחנו לא יכולים להפקיר את הילדים שלנו. לפני חודשיים גם אמרו לנו לחזור לשגרה, ואם לא התעוזה שלנו וההחלטה שלנו לא לקיים את מערכת החינוך כסדרה, נפל טיל בתוך בית ספר. למרות המשך השיגורים אמש, מחליטים בחלק מהערים והיישובים בדרום לחזור היום לשגרת לימודים כמעט מלאה. אנחנו בהחלט סומכים על שיקול דעת של שלטונות הצבא ופיקוד העורף, והבאתם של הילדים למערכת החינוך הינה במידה רבה חזרה לשגרה ולסוג של חיים נורמליים. לעומת זאת, בבאר שבע, אשקלון, אשדוד וגן יבנה חזרו בהם וקבעו יש טילים, אין לימודים, וכן שוברים את הכלים. לא תהיה שגרה של טפטופים. פעם זה היה כל כמה חודשים, לאחר מכן כל כמה שבועות, ועכשיו זה כל כמה ימים. בבאר שבע, אשדוד, אשקלון וגן יבנה אומרים לא מקובל עלינו מודל סדרות. למרות האחריות המופגנת, יש להורים גם לא מעט תסכול מההשלכות של השבתת הלימודים. אנחנו חיים פה במלחמה, אין לנו מענה מהממשלה, אף אחד אפילו לא מתייחס לנושא הזה, ולמעשה מה שקורה, אנחנו לוקחים ימי חופש על חשבוננו. לי באופן אישי כבר אזלו ימי החופש, וזה ממש מנוקה לי מהשכר. מה עושים ההורים? מי אין לו סידור עם סבתא או עם דודה, או אז הוא נאלץ פשוט לא ללכת לעבודה. שלושה ימים שהורים בקו האש נאלצים לאלתר מה עושים עם הילדים, ולא ממש נראה שלמישהו יש תשובה למשוואה החדשה. יש טילים, גם אין פיצויים. הטילים כבר הופכים להיות שגרה. מישהו צריך לתת את הדעת על העניין הזה. אם בזה הרגע טיפול הזקה, אז גם מחר לא ילמדו. אנחנו לא יודעים, אנחנו חיים מרגע לרגע, ואנחנו גם לא יודעים מה יהיה בסוף עם המשכורת שלנו ועם ימי החופש שלנו. ומה יהיה מחר, אתם שואלים? האם צריך בייביסיטר, לקחת את הילדים לעבודה, אולי להקפיץ את הסבתא? ההורים צריכים להבין אותנו, המדינה חייבת להבין אותנו. אנחנו לא מאמרים, אנחנו לא משחקים בגורלם של הילדים שלנו.